Tak, idziesz, jak łowić. Nella. Idzie. Hej, come me. Let's go! Wow! Wow! וואו! וואו! תקשיבו! וואו! עברו! אימא'לה, אל תזוז! וואו! וואו! וואו, באמא שלי איזה עולם יפה! יואו, אימא'לה, אמא! וואו, איזה יופי! תקשיב, יפה פרצח! What? יפה! It's... וואו! Good, if you like it's very nice. Very nice, כן. הופה ללה, הופה חברים, אז תגיד שלום, hello, say hello. Hello, hold your hand like this. לא, לפחד. Yes, hold like this. לא. חברים, תקשיבו. וואו, אבא שם. say, כל הקבלה לטובה. say. No, I don't know how to say this. השם יתברך, תמיד אוהב אותי. אוי, תקשיבו, קפוא פה ברמות. It's cold. רגע, איך אומרים לך? תקשיבו, קצת מפחיד אותי, אבל אנחנו זורמים. Where is family? No. מתי הוא עולה? תקשיבו. השם יתברך, תמיד אוהב אותי. אנחנו רק 2 דקות באוויר. יש לי עוד 15 שעה להיות פה, 15 שעה. אוי, נסגר. No, it's working. זה עובד? Working. אוקיי. סיסטה. Where is bro? איפה? הנה ברו. שמה. אימא'לה, חברים. לא לזוז יותר מדי, כי אני... פחד. לא. תזוז. וואו. אימא'לה, תקשיבו, זה אחד המפחידים. אימא'לה, לא, תפסיק לזוז. די, לא, די, אני מפחדת, די. די, לא. הנה מי ברו, נכון? ברו? I don't know what you're talking. I don't know. תראה, הנה חיה. עכבר שם למטה. לא מסכן, הוא לא מבין מה אני אומרת. יואו, איזה קור. תקשיבו, אחלה פה בשמיים. אני חושבת שזה לא עובד, אני חושבת שאני מדברת על עצמי. Propi, ჰაერში არაფერი არ იგრძნობა, მან ისევ ისეთი ძლიერია? אני לא יש לדבר. აი, ჰაერში ვაფშე ვერაფერს ვერ აუგრძნობდი რა. יואו, קר! קולד! קר. Down? כן. No. What? קר. Go down, no. Okay? Yes. Go down. Show me. כך. עובד? הנה אני בשמיים, חברים. ונראה לי מתחתי ליד. ליד! הנה ליד. הנה מאי ברו.
ליעד, אח שלי היקר. בוא נלך אליו. שמה. הלו. אחלה פה באוויר. תקשיבו, נופים פה. מה עם ראש? לא למעלה בכלל. כל בן אדם הוא חלק בעולם. כל בן אדם הוא חלק לי. הנה אח שלי היקר. הנה פה למטה. הנה, זה מים פה. הנה, לא לרדת. הנה ליד, תקשיבו, הנה. ממש ליד. לא יודעת אם תצליחו לראות, אבל אני רואה אותו מתחתיי, חברים. הנה. זה מסכן, הוא לא יודע לדבר אנגלית. אם קר לו, תקשיבו, כפול, אני קונים בצמררת. בוא נלך אליו. ליד. Say orange. Yeah, orange. What, orange what? למה לא עובד? הנה אורנג' שמה. למה לא עובד? לא עובד. בא לי לירוק. הנה גם כפו לי. הנה ליד. כאילו אדם זה... שם. הלו. הנה. תקשיבו, נראה לי מפחד פחד. תקשיבו, גם אני פחדתי, כאילו, הוא משקר. קצת מפחיד, אבל עכשיו כפו לי ברמות. את הרצפה. ככה גבוה מאוד. עכשיו בסיבובי שן מתפוצצים. וואי, קר, קור. קר. לא, תפסיק לעשות את זה. קר לי. קר. תקשיבו, עוד 2 דקות אני מבקש ממנו לרדת. דאון. אימא'לה, דאון. Stop, okay? Stop. לא, תראה. כואב לי הראש. זה כואב לי. וקר לי גם. קולד. דאון. Выцепь. Wait. Thank you.